בפני 200,000 תושבי באר שבע עומד מבחר מצומצם של 3 ספקי בשר בלבד. הסיבה לכך נעוצה ברב העיר יהודה דרעי, אחיו של יושב ראש ש"ס אריה דרעי, שמסרב לאפשר לספקים נוספים דריסת רגל בבירת הנגב. 2 משלושת הספקים המורשים לעבוד בעיר קשורים בצורה זו או אחרת לש"ס, ומי שמנסה לערער על הסדר הקיים נתקל ברב יהודה דרעי. הכתבה שלי נעים. שלום, צריכה לקנות בשר. לא תופתעו לשמוע שגם בבירת הנגב צורכים בשר. מה שמפתיע בעיר הגדולה של הדרום הוא שמספר ספקי הבשר הטרי מזערי, 3 ליתר דיוק. יש עוד סוגים של בשר? אז מדוע בבאר שבע יש רק 3 ספקים? כשיהודה בעל בית מטבחיים גדול מהצפון הציע את הסחורה שלו בעיר, מפקח מטעם הרבנות של באר שבע סילק את הסחורה, למרות שבידיו תעודת כשרות מרבנות חיפה וכשרות התרה של בד"ץ בית יוסף. כשפנה יהודה לרב העיר, זו התשובה שקיבל. אנחנו מאוד רגישים בעניין הזה של לא לפגוע באנשים שכבר קיבלו את האישורים שלנו, הם לא עובדים איתנו במשך שנים. יהודה ספק הבשר מהצפון החליט להתעקש. אלא שלרב הראשי של באר שבע יהודה דרעי ואחיו של חבר הכנסת אריה דרעי יש אינטרסים משלו. אבל אם יש בית מטבחיים שעומד בסטנדרטים, משווק לסופרסטאר, אם לא עומד בסטנדרטים, לא הייתי מכניס אפילו קילו אחד בשר. אני לא מדבר שהוא לא עומד, מדברים על עומדים. אם נלך לפי המוטו הזה שרק שיקולים כלכליים שצריכים להנחות אותנו, אז אני צריך להגיד שיעות. למה זה רק 3 עכשיו? אז איזה שיקול כן מנחה את הרב דרעי לשמור על הבלעדיות של 3 ספקי הבשר בבאר שבע? ושימו לב מי הם. הראשון, בית המטבחיים המקומי, בבעלות אחיו של סגן ראש עיריית באר שבע, שהוא גם יושב ראש ש"ס בעיר, עופר קרדי. השני הוא בית המטבחיים דבח מדיר אל אסד, המשתמש בשירותי חברה בבעלות אשתו של שאול פרץ, מי שנחשב חבר קרוב של יושב ראש ש"ס, אריה דרעי. הספק השלישי הוא אדום אדום של הענקית תנובה. זה מה שהרב הראשי של באר שבע מכיר לנו מדבח, מאדום אדום, מקרדי. הרבנות הראשית קובעת כי יש לקבל מוצרים כשהם בסימון כשרות של רבנות מוסמכת, אלא שנושא הכשרות כלל לא עלה בשיחה בין יהודה לרב דרעי. יש לה מקורה, אין עניין פה לחיבורים. אז ביקשתי שיבדוק לי, זה לא יקפח אותה. וגם לבדוק עם בית המטבחיים כאן. אתה בטוח שזה לא פוגע בקרדי? לא לוקחים מקרדי ולא מדיר אל אסד. אין להם את זה שאדום אדום יפסיד גם כן קצת. לא מספיק גדולים שיכולים לוותר על 2 מקומות, זה לא סוף העולם. לאחר משא ומתן ממושך, הצליח לבסוף יהודה לשווק את הבשר שלו ל3 חנויות. אך בתמורה הוא התבקש לכתוב מכתב שבו הוא מתחייב שלא יפגע בבית המטבחיים של באר שבע. כשביקש יהודה להרחיב את מעגל החנויות שאליהן הוא משווק את הבשר שלו, זו התשובה שקיבל. אם יבוא לי למשל עוד סופרים, כן? סופרסטאר אני מוכר, מגה אני מוכר. אני לא נראה לי שעכשיו אנחנו נאשר את זה. אנחנו לא יכולים להראות עכשיו את אלה, גם לא הוגן. לא הוגן מבחינה מצפונית, שבן אדם שלו איתך 7 שנים בנאמנות, אין לנו תלונות עליו, שפתאום אחד גורם אחר ובולע אותו. וזה לא הכל. חוק איסור ההונאה בכשרות מתיר לרב העיר לפקח רק על סחורה שמיוצרת בעירו. זה לא מונע מהרב דרעי לדרוש פיקוח מטעמו, נוסף על מפקח שיהודה משלם לו ממילא. ומי יישא בהוצאות? בית המטבחיים כמובן. אני צריך שיש שם גם כן פיקוח שלנו, ואתה כבר יכול להשתלט על כל המדינה איתה. מתברר שחותמת הכשרות שאמורה לענות על שאלה פשוטה, מקבלת בבאר שבע עוד פרשנות שכבר מזכירה עולם אחר, כזה של תחרות, שוק והגבלים עסקיים, והכל בשם שמיים. אלה התגובות. הרב יהודה דרעי מסר כי בתי המטבחיים שאושרו עד כה נתנו מענה הולם לצרכיה של באר שבע. גם בית המטבחיים בחיפה קיבל לאחרונה אישור לספק בשר בכפוף לתנאים שהוצבו בפניו. מהרבנות הראשית נמסר כי הנושא יידון בישיבה הקרובה של ועדת הכשרות של הרבנות הראשית.